אני יוסף פללאשווילי, בן 25, מג'ודו, נבחרת ישראל. אני מתאמן כבר מגיל 5, כמעט 20 שנה. התחלתי בגרוזיה, בג'ודו, עד גיל 19, על גיל 19 עליתי לארץ, וכבר 6 שנים אני כבר בארץ. צריך להבין, ג'ודו זה מטרה, צריך להיות אולימפיאדה, הוא צריך לעבוד קשה, צריך להתאמן הרבה. צריך כל דבר לעשות בשביל להצליח. אני פעם ראשונה אני יוצא להתחרר אולימפיאדה, כאילו אני בלחץ, אבל מאמן שלי היה אורן באולימפיאדה, אבל כל הזמן אני אדבר איתו איך אני צריך לעשות, מה אני צריך לעשות, והוא מספר ניסיון, יש לו ניסיון, הוא מספר, אני עושה כל דבר. יש לנו אימונים טובים, כמה נבחרת יש לנו טובה, איפה יש סדר, נבחרת טובה, מאמן טובה, גם נצליח. אני, קשה לי עכשיו לענות זה, אם אני אקח מדליה, איך אני ארגיש שם, פשוט לא יודע איך אני ארגיש שם, אני, זה חלום שלי, אני אקח מדליה, אני אלחם שם שיניים, אלחם שיניים, אני אקח לעשות מדליה שם. אחר כך אני אענה לך איך אני ארגיש שם.